מה העניין להסתיר את ה... להתחיל עם העסק? זה עבדת בבת עכשיו? כן. מה עבדת? שתי הגדרות, אתה מפרק אותן, ואתה רואה שאם הן כל כך סותרות שהשכל לא יכול לסבול אותן מבחינת הסתירה שלהן, אז יש עוד אופציה. האופציה שלו חוץ לזה. בסדר, אבל צריך לדעת את זה, שיש גם אופציה כזאת. יש אופציה כזאת, אבל בסדר, אבל לא אין סכר זה. מה אנחנו דיברנו? מה אני לפחות? אני בעיקר אוכל נתתי לי את התשובה, רק לא הקשיבה. אתה לא את התשובות. נתתי גם את התשובה קודם. אמרתי לך, לא כל השאלה עצמה נובעת מחוקי היגיון. אבל מי אמר שחוקי היגיון נכונים? אף אחד. לכן יכול להיות שזה אפשרי, גם אם נוכיח שזה לא אפשרי, עדיין יכול להיות שזה אפשרי. אבל מצד אין סכר. מבחינתך, מאחר שאת מסוגלת לחשוב שאולי השכל טועה, לכן את תמיד תחשבי שאולי זה אפשרי. גם אם אני אוכיח לך שאי אפשר, תגידי רגע, אבל ההוכחה הזאת היא הגיונית, אבל מי אמר שהגיון צודק? לכן לא משנה מה אני אוכיח לך, תמיד המוח שלך, תמיד הלב שלך, או המוח שלך, שמבין שהוא לא מחויב, הוא תמיד יגיד אולי בכל זאת אפשר. כן, אבל החוויה שלי היא אחרת. אפילו אם זה אפשרי, החוויה שלי היא לא מרגישה שזה אפשרי. למה את שואלת אם זה אפשרי או לא? לא, כי בחוויה שלי... אם היית בטוחה שזה לא אפשרי בכלל, לא היית שואלת. נכון, בחוויה שלי... אבל זאת אומרת שבלב... לא, זה לא נכון. בחוויה שלך לא הגיוני לך שזה אפשרי. אבל את אומרת, אולי בכל זאת זה אפשרי ואני לא יודעת איך. לכן את שואלת אותי. לכן את שואלת אותי. זה נראה שזה מחויב לי מה שאתה אמרת. נראה שזה מחויב. מה מחויב? לתפוס את היסוד. מה שאתה אמרת עכשיו, לא תשובה שדעת לא, זה מחויב לתפוס את זה. מה זאת אומרת מחויב לתפוס את זה? אם להבין זה לצמצם, להגדיר, ולנסות להבין מה זה, ולסוף זה בדיוק היפה מה שלצמצם ולהבין, עכשיו בשביל לצמצם משהו ולהיות, תחלט את ההפך שלו. אז זה ההפך של לצמצם, זה האינסוף. אז אתה חייב לתפוס גם את זה וגם את זה. מה אתה אמרת, מה? אם אתה חייב להבין זה לצמצם. לא, להגדיר. להגדיר. והאינסוף זה בדיוק ההפך של לצמצם. נניח. עכשיו בשביל לתפוס את הצמצום, אם זה רק צמצום, אני לא תופס אותו, אני חייב את ההפך שלו, שזה ההפכה, שזה היסוף, אז אני חייב לתפוס גם את היסוף וגם את הצמצום בו זמנים, אחרת השכל לא יתפקד. זאת אומרת שאני חייב... אה? כן, ואז אני חייב לתפוס את שניהם בו זמנים, כאילו זה שניהם, נאמר שזה... ואז עושים את זה באינסוף, לצורך את כאן. את האינסוף באינסוכל. את שניהם באינסוכל, כן, להבין אינסוף זה באינסוכל, זה אפשרי. אז האינסוכל באינסוכל זה גם כן, אז זה אותו דבר. בוא נתחיל מההתחלה. בסדר? בוא נתחיל מההתחלה. את שואלת אם אפשר להבין את האינסוף. בעצם השאלה שלך היא לבוש של... אפשר להלביש את השאלה הזאת בעוד צורות. האם אני יכולה להיות חופשייה לגמרי? האם אני יכולה להיות מאושרת לגמרי? זה בעצם אותו שאלה. האם אני יכולה להרגיש רק טוב? זה אותו שאלה. כאילו האם אני יכולה להיות בתחושה אחת אינסופית? איך אתה מבין תרגישי רק רק טוב? זה גם אותו דבר. אבל השאלה בעצם האם אני יכולה להיות... כי אצלי האינסוף זה משהו ש... אני בא להסביר לך שהשאלה שלך היא ביטוי של שאלה אחרת. האם אפשר לחבר דבר מפוכו? שמבחינתך, מבחינתי, בן אדם ששואל האם אני יכול להיות תמיד מאושר, זה כמו לשאול האם אני יכול להבין את האינסוף. כי תמיד, כל פעם שאת לוקחת משהו ומצמידה, להגיד תמיד מאושר זה אינסוף מאושר. להגיד רק טוב זה אינסוף טוב. האם אני יכולה שיהיה לי הכל? האם אני יכולה לא לפחד בכלל? זאת אותו שאלה. גם רגע, אולי אני אסביר. את לא צריכה להסביר, את הבנת מה אני אמרתי? לא, כי אני חושבת שאתה לא הבנת לא אותי. אבל מה שאני אמרתי, את הבנת? שאינסוף זה גם אינסוף עושר או אינסוף... אמרתי משהו אחר, שהשאלה שלך היא ביטוי של שאלה אחרת. יש שאלה מהותית. האם החיסרון אפשר להפוך אותו לרק יתרון? ואת השאלה הזאת את מלבישה בהאם, מה זה, תראה, תבין, את שואלת האם אני יכולה להבין אינסוף. ובעצם האם האינסוף יכול להיכנס לתוך צמצום. זה בעצם השאלה שלך. זה בעצם מהות השאלה. עכשיו, אני אומר שאת המהות הזאת אפשר להלביש בהרבה צורות. כגון בהאם אני יכולה להבין אינסוף, האם אני יכולה להיות רק מאושרת, האם אני יכולה לפחד בכלל, האם אני יכולה שיהיה לי רק טוב. זאת השאלה שלה, זה רק צורה, אני שואל שאלה... כל המאה אחוזים למיניהם. כל מה של מאה אחוז, האם אני יכול שיהיה לי מאה אחוז משהו? האם אפשרי להשיג מאה אחוז משהו? זה בעצם השאלה שלה. אתה רק שואלת, עכשיו במקום להגיד בשאלה הכללית, האם אני יכולה להשיג מאה אחוז משהו, אז את שואלת האם אני יכולה להשיג מאה אחוז הבנה של אינסוף. בסדר, את מבינה, אבל זה ביטוי של שאלה יותר בסיסית. עכשיו, השאלה האם אני יכולה
להשיג 100%, זה בעצם לשאול האם אפשר להכניס אינסוף לתוך צמצום. זה בעצם לשאול האם הנפרדות היא אחדות או לא. כאילו, האם השתיים זה אחד או לא אחד? איך יכול להיות שזה אחד? זה בעצם השאלה הזאת. עכשיו, הכל זה משחקים, שאני כאן מגדירה את הדברים. מה זאת אומרת משחקים שאני כאן מגדירה את הדברים? אני אסביר לך, תראי. שאומרים, יש פה המון פרצות. עכשיו, קודם כל, כששואלים שאלה, אם מישהו מבין את השורש של השאלה, הוא יודע את התשובה הראשונה, אז הרבה יותר קל לתת תשובה לכל שאלה. לכן, כששואלים שאלה, צריך לחפש מה השורש שלה, מה היא מייצגת, איזה קונפליקט שורשי מייצג. עכשיו, שימי לב, אם נאמר, עכשיו בוא נלך ברמת הלבוש שלו, האם אפשר להבין אינסוף? כשאת שואלת, אז מה נגיד לך? נגיד לך, תגדירי מה זה להבין. אם להבין פירושו להגדיר, בואי נגיד שלהבין זה להגדיר. אנחנו יכולים להגיד אולי שיש הבנה, לא מוגדרת. אבל בואי נניח שלהבין זה להגדיר, ונאמר שאין סוף, פירושו לא מוגדר. אז זה בעצם כמו לשאול האם מוגדר ולא מוגדר זה אותו דבר. כי אם להבין זה הגדרה, ואין סוף זה ללא הגדרה. אז לשאול האם אפשר להבין את אין סוף, זה בעצם לשאול האם הגדרה ואין הגדרה זה אותו דבר, האם יש הגדרה ואין הגדרה זה אותו דבר, ואז התשובה תהיה מצד השכל לא, מצד אין שכל אפשר. עכשיו, לעומת זאת, יש עוד כמה פרצות. אפשר לדוגמה לומר שלהבין זה לא מוגדר. אפשר להבין בצורה לא מוגדרת. שאלה אחרת. אבל אני אומר שהכל תלוי מה את מייחסת למילה להבין. אם מבחינתך, אין דברים שאת מבינה ואת לא מבינה בדיוק, איזה דברים כאלה? יפה, אז הנה, דוגמה, יפה. אז אולי להבין, אז אולי זה גם נקרא להבין. אולי זה נקרא להבין? אולי זה הבנה יותר טובה מלהגדיר. עכשיו, אם נאמר שלהבין זה לאו דווקא להגדיר... אבל יש תחושה של אי הבנה. אולי אי הבנה זה הבנה. אולי הבנה זה מעיד על חוסר הבנה. השאלה מה מגדירים להבין? לא, זה אני רק אומר, ששואלים שאלה, צריך לדעת שהכל תלוי בהגדרות. עכשיו תסתכלי. את שואלת אין סוף עכשיו, הנחת עבודה שלך אומרת שאין סוף זה דבר לא מוגדר. אולי אין סוף זה דבר מאוד מוגדר. את יודעת מה ההגדרה של אין סוף? אין סוף זה דבר מאוד מוגדר. אין סוף, הוא ללא סוף. הוא מאוד מוגדר. אבל אתה יכול לתפוס את זה. למה? תסתכלי, המילה אין סוף, באיזה מילה היא מתחילה? בצמצום, בשני צמצומים אפילו. אין סוף, זה לא יש סוף, זה אין סוף. זאת אומרת, זה דבר מאוד מוגדר. אין סוף פירושו דבר ללא הגדרה, זו הגדרה מאוד חזקה. אין סוף זה דבר מאוד מוגדר, מאוד ספציפי. אין סוף זה דבר מוגדר. זה מוגדר, עד לכאן, אבל יש אחרי זה, לא אחרי זה, עד מאה. כל דבר שהוא לא סוף, אם תפסיקי לחשוב על דברים סופיים, את בעצם תחשבי על אין סוף. אני רק חושבת על דברים סופיים. אם כל פעם, ואני גם אסביר לך גם עכשיו גם איך להבין את האין סוף. תקשיבי, סוף אפשרי רק בעולם יחסי. יש משהו אחר בזה? סוף אפשרי רק בעולם יחסי. לדוגמה, הסוף של השולחן הוא פה. מה זאת אומרת? ביחס לזה, זה הסוף. עכשיו, אם יש שולחן בגודל אינסופי, אז אין שולחן, כי שולחן ביחס למה? זאת אומרת שכל המשמעות של סוף זה בעולם יחסי. עכשיו, מה זה אינסוף? מוחלט. רק שולחן, רק עושר, רק סבל, רק הנאה, רק משהו. מסקנה, מסקנה. אם את רוצה להבין את אינסוף, את צריכה למשוך את עצמך לכיוון של הדברים המוחלטים. מה זה לא פרקטית? זה אומר שעל כל מחשבה שעוברת לך בראש, את בודקת האם אני מתוחה בזה ב-100%, ואז מהר מאוד כל המחשבות הלכו לעזאזל, ותישאר לך הבנה של אינסוף. אם תרצה להבין את האינסוף, זה לא מהר מאוד. את צודקת, זה לא מהר מאוד, זה פחות מרגע. פעם אחת תעשי את זה וזה יעבוד לך. אני מגיעה ולא יודעת, מה לא יודעת? אם המחשבה נכונה, העולם נכון. אוקיי, אז אנחנו נסביר, נתקדם מפה. קודם כל, הבנתם מה עניתי לה? בעיקרון, כל מחשבה שעוברת לה בראש, לשאול, אני פתוחה ב-100% שזה נכון, אם לא, לא חושבת, אז במילה כל המחשבות היחסיות ילכו,
מה שישאר זה מחשבה ללא הגדרה. עכשיו, רגע, זה קודם כל זה הבנת. ואפילו שאני מגיעה ללא יודעת, אז המחשבה הולכת, אבל חד לחיות בעולם. אנחנו יודעים בדיוק מה, תכף נסביר מה הסיפור אצלך. אוקיי, זה, עד כאן הבנו את זה? כן. מה אתה? רק שלא תגיד תכף שזה לא נכון. תגיד גם שזה לא נכון, מה אתה הבנת? זה נכון בצד הגדולתו. אני לשאול, כל מחשבה, אני בטוח שאני, בעצם זה אני מתאים בספק. אז אני מתאים בטוח, אבל הרבה שמתאים לא בספק. נניח. אתה מתאים ספק, אתה לא נאחז בשום דבר, ואז אתה בספק של אבא. למה נניח? עכשיו בוא נסביר למה, מה שאמר, איפה פה הצוואר בקבוק. היא בעצם שואלת שאלה כזאת, היא לוקחת את המחשבות שלה, עכשיו, לצורך העניין, מה שאני מסביר עכשיו, זה לא דווקא איך להבין את האינסוף, זה איך להתחבר לתחושה אינסופית. איך לחוש שלמות. להבין את האינסוף, פירושו להרגיש תחושה של שלמות, של משהו, משהו במאה אחוז. עכשיו, לצורך העניין, גם אם זה רע, אבל זה מאה אחוז, אז אין לזה הפך, אז אתה שלם עם זה. כי אתה לא יכול לחשוב על משהו אחר מזה. לכן, לא משנה אם זה טוב או רע, זה שובל. מהצד שלנו זה מוגדר כטוב. עכשיו, איפה הצוואר בקבוק שלה? איפה היא נתקעת בחיפוש? היא לוקחת מחשבה, יש שולחן, ושואלת, האם יש שולחן? אני בטוחה שיש שולחן? אולי אין שולחן. אז מה את מגיעה ל? לא יודעת, איפה. אתה למה מגיעה? לספק. נכון? בוא נתחיל לספק. יש שולחן, אין שולחן, אני רוצה, אני לא רוצה, לא יודע. עכשיו, איך מזה הגענו לנסוף? איך מלא יודע הגענו למחשבות? אתה לא מצליח להגדיר, ברגע שאתה לא מצליח להגדיר. היא שואלת שאלה ספציפית, היא אומרת, ברגע שהיא לוקחת דבר שהיא חושבת שהוא נכון, היא שואלת האם הוא נכון או לא נכון, היא מגיעה לספק, היא לא מגיעה לאינסוף. אז היא באינסוף, ברגע שהיא בספק היא באינסוף. לא, זה לא אינסוף. למה? ספק ואינסוף זה שני דברים שונים. למה? וספק אני לא... באינסוף אני לא מצליח להגדיר. למה? אבל ספק... רגע, תהיה ספציפי, קח קיר. יש פה קיר? יש קיר? יש. עכשיו תשאל האם יש קיר? האם יש קיר? את עצמך תשאל. כן. יש קיר. אתה שאל אצלך? מה התשובה? אולי כן, אולי לא. יפה. עכשיו אתה באינסוף? אתה באולי כן, אולי יש, אולי אין. אתה לא באינסוף. אז אני לא מצליח להגדיר את זה, אני לא מצליח לתפוס את זה. אז לא נכון. אני לא בכן ולא בכן. לא, אתה לא יודע אם יש או אין, אבל אתה עדיין... שנייה, יש, אין, יש, אין, יש, אין, יש, אין, יש, אין. אתה תמיד בסוף, רק זה קופץ לך ממחשבה למחשבה. כן, תופס מצב. אתה כאילו בשנייה... ברגע אחד יש, ברגע אחד אין, ברגע אחד יש, ברגע אחד, שזה מאוד מתחלף לך מאוד מהר. זאת אומרת, אם אתה רואה קיר, אתה יש קיר, יש קיר, יש קיר, יש קיר, יש קיר. אם אתה פה, אם אתה פה, אין קיר, אין קיר, אין קיר, אין קיר. עכשיו, אם אתה מסתכל, יש או אין, יש, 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 אבל זה לא שאתה אין, אין יש ואין אין. נכון? יש מצב שאת רואה שיש קיר. יש רצון, יש קיר, יש משהו. בסדר, מי להכיר תשים משהו אחר, לא משנה מה. יש משהו. יש מצב של אין משהו. וכשאת מטילה ספק, אז זה לא שזה מעלים את המשהו לגמרי, זה פשוט אומר לך יש, אין, יש, אין, יש, אין, אין, יש, יש, אין. אבל זה לא הביא אותך לאינסוף. זה לא העלים את המחשבות לגמרי, עדיין המחשבות קופצות. יש, אין, אין, יש, יש, אין. טוב, אז כמו שהצעת, אני שואלת, האם יש הבדל בין יש לאן? ואז אני לא... עדיין לי בשאלה. יפה, ואז את שואלת, האם יש הבדל בין יש לאן? אם יש הבדל בין יש לאן? ואז מה קורה? טוב, יש הבדל בין יש לאן, אין הבדל בין יש לאן. יש הבדל בין יש לאן, אין הבדל, נכון? תראי, איזה דברים שנגיד, יש לי כסף או אין לי כסף, אז אני רואה שאין הבדל, אבל דברים מוחשים, אני... אין הבדל, בכלל. זה לא משנה אם יש לי או אין לי, אני אעשה מה שהרצון שלי רוצה. את לא הבנת מה זה אין הבדל, כנראה. אין הבדל, זה לא זה לא משנה אם יש לי או אין לי. אין הבדל, פירושו שאת לא מסוגלת להבין מה זה יש לי ומה זה אין לי. מבינה מה זה אין הבדל? האם אין הבדל, זה לא האם זה משנה אם יש לי או אין לי. אין הבדל, זה האם בכלל יש הבדל בין יש לי או אין לי? כאילו, עכשיו, מובדה שיש, כי את מבינה, יש לי, אין לי, רק אין הבדל ביניהם. במובן של גם אין הבדל ביניהם, אבל אני אומר, אין הבדל במובן של שאת לא, יגידו לך, יש לך. לא תביני מה זה אומר, יגידו לך, אין לך, לא תביני מה זה אומר. לא הכוונה אין הבדל בין שני, שאת לא מבינה, מה פירוש שיש או אין. זה לא חשוב כזה.
חוויתי. זה לא הגיוני גם, זה גם לא הגיוני. מה זה, אין הבדל? לא מבינה או מי שאלה. מה? עוד פעם. עוד פעם, אני רוצה להסביר משהו. את, בהנחה שאת רוצה להרגיש שלמות, רגשית, מחשבתית, לא יודע מה, את צריכה את כל רצף המחשבות להפסיק אותן. בהנחה שאת רוצה להרגיש את ה-100%. לא רוצה? סבבה. השאלה היא ב-100% את לא רוצה. עכשיו בואי נמשיך, תסתכלי. את צריכה להפסיק את המחשבות. איך מפסיקים מחשבות יחסיות? כל המחשבות הן יחסיות. איך מפסיקים מחשבות יחסיות? על ידי שהם לוקחים אמת מוחלטת, מצמידים אליהם. המוחלט, ההפך של היחסי. עכשיו, מה שהיא אומרת, ואני מסביר את זה כאן שהיא לא מבינים את זה, היא לצורך כאן מטילה ספק האם אני רוצה או לא רוצה. ואז היא מגיעה למסקנה, לא יודעת אם אני רוצה או לא רוצה, אבל זה לא הביא אותה למקום של אני לא יודעת שאני רוצה בכלל. דוגמה, האם את רוצה להיות בריאה? יכולה להגיד כן, יכולה להגיד לא. עכשיו, כרגע את חושבת שכן, נניח. האם אני רוצה להיות בריאה? לא, בסדר, אתה רוצה לשאול. עכשיו, אני חושב שאני שואלי, האם אני רוצה להיות בריאה, לדוגמה, ותגידי, לא יודעת אם אני רוצה להיות בריאה או לא בריאה. אבל את עדיין יודעת להבדיל בין אני רוצה לבין אני לא רוצה. זה לא שאין שום הבדל, כי אתה יכול להגיד, היום אני רוצה להיות בריאה, אבל אני לא רוצה להיות בריאה, אבל יש הבדל ביניהם. כאילו, האין הבדל שהיא מגיעה אליו, זה אני לא יודעת אם אני רוצה או לא רוצה. אבל זה לא, אני לא יודעת מה זה רוצה או לא רוצה. לא יותר עמוד. יש, אני לא יודעת אם אני רוצה או לא רוצה. אני לא יודעת אם יש לי רצון שיהיה לי כסף, או אין לי רצון שיהיה לי כסף. אבל יש, אני לא יודעת מה זה אני רוצה שיהיה לי כסף, ומה זה אני לא רוצה שיהיה לי כסף. זה משהו אחר. אז איך מגיעים לזה? רגע, אתה יודעת, מה זה משהו אחר בכלל? יש, את רוצה שוקולד? את יכולה להגיד לא יודעת, את יכולה להגיד כן. אני לא חייני לא יודעת, אבל גם כשאת אומרת לא יודעת, את עדיין מבדילה, רגע, אוקיי, אני לא יודעת אם אני רוצה או לא רוצה, אבל עדיין את מבדילה בין רוצה ללא רוצה. זה לא אני לא יודעת בכלל, נגיד, את צריכה להגיד למצב, שאומרים לך, את רוצה? לא הבנתי. לא רוצה? לא הבנתי. לא, תגיד את הכוונה. אתה מדבר על סוג של חוסר הכרה, אתה... כן, כן. יש מודעות על עצמי? תלוי, כמה אתה לא יודע. אם אתה לא יודע כלום, אז אין. זה אני מדבר על הסוף של העניין? כן, אני מסביר עוד פעם, אני אסביר עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, עוד פעם אני אסביר. עוד פעם אני אסביר. יש, אני לא יודעת אם אני רוצה או לא רוצה. יש, אני לא יודעת אם יש לי או אין לי. דוגמה, יש לך בית? עכשיו, הפרם יכול להגיד, הגעתי למסקנה שאין הבדל בין השניים, לא משנה אם יש לי או אין לי. אבל עדיין הוא אומר, זה הבית שלי. עכשיו, נגיד שהוא יותר זה, יש לך בית, לא יודעת אם יש לי או אין לי בית. אבל לא יודעת אם יש לי בית או אין לי בית. זאת אומרת, מה, עדיין המוח מסוגל להגיד, זה אומר שיש לי, זה אומר שאין לי, ואני לא יודעת אם יש לי או אין לי. יש מצב שהמוח לא מבין מה זה יש לי ואין לי, לא הבנתי מה זה אומר. זה רצון מה שאתה אומר? מה? זה רצון? זה מצב של רצון? לא. אתה מבחינתך, זה הסוף. אני הבנתי את התשובה, אל תבנה את זה שוב, לך על הרצור את שעשו. אה? עכשיו אתה הולך על הרצור. אין רצור. קודם כל להעלים את עצמנו. אה, יהיה, אחר כך יהיה. לא בעיה שלך. זה ההסגר. אתה סיימת. זה קודם כל אנחנו עובדים על זה. עכשיו אתה התחלנו על השמה, ולגמור... אל תגיד אנחנו, תגיד אני. אתה יודע שזה לא נכון, אז אל תגיד את זה. אם היית חושב שזה נכון, היית עושה את זה? כן. אז אתה לא חושב שזה נכון. אני לא יודע, אני לא מצליח להבין. אתה לא יודע, אז אל תגיד בביטחון דברים שאתה לא יודע. אל תגיד בביטחון דברים שאתה לא יודע. אתה אמרת, זה כמו להכניס את היד לחשמל? אמרת, זה בביטחון, לא אמרת אולי זה כמו, אמרת, זה כמו. שאלתי אותך איזה מצב של חוסר, כדומה למצב של חוסר. לא, אל תעבור נושא. אתה אמרת, זה כמו, נכון? נכון. יפה. אז אם היית חושב שזה כמו, היית עושה את זה, נדם נכון? אם היית חושב שזה טוב. אבל אתה לא חושב שזה טוב. אז אתה צריך לשאול שאלה אחרת, לא איך עושים את זה, האם זה טוב? אל תתחכם, אתה לא בטוח שזה אותו דבר, אז אל תגיד זה אותו דבר, זה הכל, אל תסבך דברים פשוטים. אני אומר עוד פעם, יש, לדוגמה, בוא נמחיש את זה עוד פעם, יש פה יד, יד,
פה גם יש יד. עכשיו, אפשר להגיד, אין הבדל בין היד הזאת ליד הזאת. זה הגיוני. אם אני אגיד לך, תורת היד הזאת, תורת היד הזאת, אין הבדל ביניהם. בוא נעשה המחשה אחרת, יותר המחשה יותר מזה. נגיד ניקח שני אובייקטים זהים, שני אובייקטים זהים, ונעשה עליהם המחשה, כי עדיין אולי זה לא זה. אוקיי, תסתכלי. תורת הנייר הזה? תורת הנייר הזה? אין הבדל ביניהם. זה הבנת? מה לנייר? הבנת מהרבתי? לא משנה, תוריד את הבליטה, נו, אין בליטה, בסדר? הורדנו אותם, אל תתחכמי איתי עכשיו. את רואה את הנייר הזה? אוקיי, אין הבדל ביניהם. רגע אחד, את רואה את הנייר הזה? את רואה את הנייר הזה? אין הבדל ביניהם, זה הבנת? זה האחדות שלך. את באחדות שאומרת אין הבדל בין הנייר הזה לנייר הזה, במובן של אני מבינה שזה אחד, אני מבינה שזה אחד אחר, ואני אומרת שגם אין הבדל ביניהם. שגם אין הבדל ביניהם. עכשיו יש אחר, יש, את רואה את הנייר הזה? את רואה את הנייר הזה? אין הבדל ביניהם. זה הבנת? הבנת? יפה. אז למה? מה לא הבנת? את הבנת שאין הבדל? לא הבנת את האין הבדל? לא מבינה, מה אין הבדל? איפה? בין מה למה? יפה. זה נקרא שאת לא מבדילה בין יש לאין. הבנת הבדל? הבנתם? יש. אוקיי, יש לי כסף, אין לי כסף, אין הבדל ביניהם. יש לי בית, אני רוצה, אני לא רוצה, אין הבדל ביניהם. יש, אין הבדל בין מה למה. עכשיו, יש, אתה גם לא מבין מה זה אין הבדל בכלל, מה זה הבדל. אם יש רק דבר אחד, אז מה זה הבדל? אתה מבינה את הכוונה, אצלך, אתה אומר, זה יש או אין, אוקיי, אין הבדל בין יש להם. אין הבדל בין יש להם. אבל את עדיין אומרת, זה יש, זה אין. יש. אחד, על אחד לא שייך להגיד אין הבדל בין, אין הבדל בין זה לזה, לא שאין למה להגיד כזה דבר, כי מה זה אומר אין הבדל בין זה, זה אחד. עכשיו, יש מצב שבו מבחינתך אני רוצה ואני לא רוצה, זה הופך להיות אותו דבר. ואז לא שייך להגיד אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, כי אין רוצה ולא רוצה, זה אותו דבר. זה כאילו שהשכל הפסיק לעבוד? השכל שאתה מכיר הפסיק לעבוד. אוקיי. ואני תעדל. עכשיו, כשאתה מטיל ספק, ואתה אומר, יש או אין, יש הבדל, אין הבדל, אתה, גם אם אתה מגיע ללא יודע, אתה אומר, אני לא יודע אם זה אותו דבר או לא אותו דבר. זה עדיין בספר. אבל אתה עדיין אומר, אני לא יודע אם זה אותו דבר או לא, אבל יש מצב של, אני, שאתה גם לא אומר, אני לא יודע אם זה אותו דבר או לא. אתה אומר, רגע, מי אמר בכלל שיש, מי אמר בכלל שיש פה שניים? האם יש הבדל בין זה לזה, נגיד, יש הבדל בין שולחן, אין שולחן? רגע, אתה אומר ש, רגע, יש שם דיבור? יש שם סוג של חשיבה? כן, לפני יש חשיבה. איך השאלה לגבי זה? רגע, תמתין. עוד פעם, יש שולחן, אין שולחן. אני רוצה, אני לא רוצה. זה לא משנה השולחן או שולחן. לוקחים משהו שבטוח בו. אני בטוחה שאני לא רוצה שיחב לי. בסדר? האם אני לא רוצה שיחב לי? אוקיי, עכשיו יכול להיות אני רוצה שלא יחב לי, יכול להיות אני לא רוצה שלא יחב לי, ויכול להיות לא אכפת לי, ויכול להיות לא יודעת. אבל בכל אחד מהווריאציות האלה, אני עדיין מבינה מה זה אני רוצה שיחב לי, מה זה אני לא רוצה שיחב לי, מה זה... יש מצב שבו שואלים אותך, את רוצה שיחב לך? לא הבנת מה אמרו. את לא רוצה שיחב לך? לא אמרו. לא הבנת. כי אם אין הבדל בין רוצה ללא רוצה, אז מה זה אני רוצה או לא רוצה? זה כאילו להיכנס לעומק של רגע, האם יש הבדל בין אני רוצה ללא רוצה? עכשיו, תתרגזי טוב טוב, תסתכלי. יש פה משהו שאת רוצה להגיד? נגיד. נגיד, לסתור. יפה, יש משהו שאת לא רוצה שיקרה? נגיד להישרף באש. דוגמה, נגיד בשמש, נגיד להישרף. בוא נגיד להיחתך ממש, להתחשמל. עכשיו, תסתכלי על הבקבוק, תרגישי אני רוצה. אוקיי? תסתכלו, תרגישו טוב טוב. תסתכלי על הבקבוק, תרגישי אני רוצה לשתות. תסתכלי על החשמל, תרגישי אני לא רוצה להתחשמל. עכשיו, קחי את התחושה של אני רוצה, קחי את התחושה שאני לא רוצה, את מצליחה להבדיל ביניהם? כן. יפה. את זה תבררי אם יש הבדל או אין הבדל. קחי את התחושה עצמה של אני רוצה, אני לא רוצה. ותבדקי, אולי זהו, אולי אני בכלל מרגישה אותו דבר, ורק נראה לי שאני מרגישה שני דברים שונים. מפורשת. זה לא הגיוני, אבל אף על פי כן. את לוקחת את התחושה של אני רוצה. זה תחושה ספציפית, ואת לוקחת את התחושה של אני לא רוצה, זה תחושה ספציפית, את אומרת, אולי אין הבדל, אולי אני מרגישה את אותה תחושה בכלל,
אולי זאת אותו תחושה, אולי אני מתבלבלת, אולי רק נראה לי שזו תחושה אחרת, אולי זאת התחושה. עכשיו רגע, כשאני אומר אולי זו אותו תחושה, לא הכוונה אולי בשניהם אני רוצה, או אולי בשניהם אני לא רוצה. אתה מרוכז? כן, אני שומע כאילו קלדנית, ואת חורה. את תתרכזי. שאומרים אולי התחושה של רוצה, והתחושה של לא רוצה, זה אותו דבר, זה לא הכוונה להגיד אולי בשניהם אני רוצה, או בשניהם אני לא רוצה. כי אז אנחנו עוד פעם נמצאים על רוצה ולא רוצה. אולי אין הבדל בכלל, אולי זו אותו תחושה. עכשיו, זה בעצם להטיל ספק בתחושות הבסיסיות ביותר. זה מה שרציתי לשאול לגבי זה. אני הרגשתי... לפני לשאול, מה אמרת? הבנתי שיש תחושה, זה רוצה ולא רוצה. התחושה עצמה, כאן זה תחושה החוויה על זה. וביניהם לשאולים בכלל שמצאת על התחושות האלה. לדוגמה, אתה לוקח תחושה, יש שולחן, אין פיל. כן. עכשיו... כשאתה אומר יש, אתה מרגיש משהו אחד, כשאתה אומר אין, אתה מרגיש משהו אחר, פה יש, פה אין. מה שהיה דיבור על... פה יש, פה אין. עכשיו, אתה שואל את עצמך בהבנה, האם באמת, אתה לוקח את היש והאין, ובאמצעותם אתה מטיל ספק ביש והאין. אתה אומר, האם באמת יש הבדל בין התחושה של היש לתחושה של האין? עכשיו, זו התחושה הבסיסית ביותר. נראה לי דומה של גישות. איזה רגישות? והתחושה הזאת... תראה, זו שאלה מאוד רצינית, אבל זאת השאלה הכי בסיסית. כי כל מה שקיה עובד ויהיה, והכל מושתת על תחושות שמבדילות בין דברים שישנם ודברים שאינם. כל מה שהיה, עובד, יהיה, רצה, רצו, רוצה, זיכרון, תחושה, רגש, הבנה, כאב, זה לא משנה, הכל מבוסס על המנגנון שמבדיל בין תחושה של יש לתחושה של אין. על זה מושתת כל הסיפור. כל מהלך הסיפור, המציאות, הגלקסיות, הכל מושתת על הפרדה בין יש לאין. אם המנגנון מפסיק להבדיל בין תחושה של יש לתחושה של אין, נקרא לה... זה כל העץ. אז מה השאלה המהותית ביותר? איזה חשיבה יש שם במקום הזה? יש בכלל חשיבה? אם אין הבדל בין יש לאין? חשיבה מושתתת על הבדל בין יש לאין. אבל במקום שאתה הולך אליו, שאין בו הבדל בין יש לאין, או שאתה לא מבין בכלל את מה שאתה אומר, את המשמעות של הדברים האלה. אתה מבחינתך צריך לשאול את השאלה השורשית ביותר של כל השאלות. השאלה שממנה נובעות כל השאלות. כל השאלות נובעות, קודם כל אתה מאמין שיש הבדל בין השאלות, ואחר כך אתה מתחיל לשאול שאלות. בלי להאמין שיש הבדל, בלי להזדהות עם ההפרדה בין השאלות, אין מה לשאול, שום נושא. אז אני אומר, במקום שאתה מגיע, אתה אומר שאין הבדל בין השאלות, אתה לא מגיע למקום שאין הבדל בין השניהם, אתה לא מגיע לזה, זה לא טוב, הגעתי עכשיו למקום שאין הבדל בין השניהם, זה לא מגיעים לשם, זה לא עכשיו אני שם, לא מגיעים לזה. אז מה? אתה שואל האם יש הבדל בין השניהם, ואם תשאל את זה ברצינות, ייגמר המשחק. אז אני אשאל לך שיגמר המשחק, תיפסקו המחשב. אפשר גם רגשות ומחשבות לעשות את זה. אין הבדל בין רגשות, אין הבדל בין מחשבות. אתה צריך לקחת תחושה, וזה בסוף הכל אותו דבר, לקחת תחושה שאתה אוהב משהו, דמיין משהו שאתה אוהב אותו. מה אתה מדמיין? משהו, אל תספר לנו, משהו. דמיין משהו שאתה שונא אותו. יפה, עכשיו אתה בטוח שיש הבדל בין התחושות, זאת אומרת, זו תחושה שאני אוהב, זו תחושה שאני שונא, נכון? אולי זאת אותה תחושה בכלל, אולי אני רק חוזר שזה שתיים, אולי אני רק חוזר שזה שתי תחושות, אולי זאת אותה תחושה. הרבה פעמים חשבתי על זה שזה אולי באמת אותה תחושה, רק אני מפרש אותה שונה. פעם אני מפרש אותה שהיא לא טובה. כן, אבל לא, אבל אתה עוד פעם אולי אני מפרש אותה שונה, אם אתה תבין שזו אותה תחושה, אבל אם אני מפרש אותה שונה, זו אותה תחושה. אתה רואה את אותו שולחן, אתה רואה שולחן אחד, אתה רואה את שניים, אולי יש פה אחד, נראה לי שני שניים. זה בדיוק העניין הזה, זה בדיוק העניין הזה, העניין הזה שהשכל לא מצליח לסבול את זה, אם ישר הוא קופץ לזה להגיד, אולי אני מפרש את זה. מה זה לך מפרש את זה? מה הוא קופץ שם? יש הנחות יסוד בסיסיות. רגע, שנייה, השאלה, זה קופץ לזה, כי זה בדיוק עם השניים, אני רואה שניים, אותו דבר, אני, לדוגמה, בתפריט או באיזה משהו, אני מרגיש שזה אותו דבר. אם הכתוב אם היית נכנס לתפריט, וכתוב לך מנת פתיחה? איקס. מנת, לא, מה נגיד? פלאפל.
פלאפל. מנה עיקרית פלאפל, קינוח פלאפל, תוספת פלאפל, פלאפל. כן. מה אתה רוצה להזמין היום? כן. תגידו, אולי תפריט, אולי או שאני לא קורא טוב את התפריט, או שעובדים עליי. אחרת למה יש תפריט אם יש רק דבר אחד, נכון? אז זה לא משנה מרגיש. כי אתה לא באמת רואה את אותו דבר. לא, אני רואה את אותו דבר, אני מרגיש, אני לא יודע לבחור. אתה לא יודע מה, אתה יודע למה אמרתי בכלל? או שאתה מרוכז בלשאול משהו אחר. מרוכז בלשאול משהו אחר. יש, אתה אומר, אני לא יודע אם לבחור את זה או זה, אני מבין שזה אותו דבר, ואני לא יודע מה לבחור. אבל אתה לא מבין שזה אותו דבר. מבין שזה אותו דבר, זה כמו שאני אגיד לך איזה מים אתה רוצה, את המים בקוס הזאת או בקוס הזאת, וזה אותו מים נגיד. לא, זה הרגשה שלי שזה אותו דבר. על שני דברים אני מסתכל ואני אומר את זה. אבל אתה עדיין מודע לכך שזה תבין. אתה רואה את שניהם, איזה דף אתה רוצה? כן, נגיד שאתה צריך דף, אבל תמיד שזה התלבטות של אותו דבר? כן. יפה. איזה דף אתה רוצה? איזה דף אתה רוצה? אתה מבין את השאלה? כן. מה זה? אתה מבין את השאלה איזה דף אתה רוצה? איזה דף אתה רוצה שניתן לך? את זה או את זה? זה. לא, אבל אתה לא הבנת את השאלה, נכון? הבנתי! לא, אי אפשר להבין את השאלה הזאת. איזה דף אתה בוחר? את זה, את זה או את זה? את הראשון, את השני, השלישי. הבנתי שכי אתה מציג לי אופציות ואין אופציות. לא, אבל מה להסביר שכשאתה עומד ואתה מתלבט, אתה אומר, אתה מתלבט בין שני אלה, לא בין אחד שנראה לכם שלושה. בחוויה שלך יש ככה, מה אתה רוצה? את זה או את זה? אתה מבין את השאלה. עכשיו אתה אומר שכשאתה רואה שניים, אתה בעצם חווה אותם כמו ככה, מה אני רוצה, את זה או את זה? ואני אומר שאתה צריך לחוות את זה ככה. לא, למה שלא חוות את זה ככה? מה? אולי ככה, בגלל. אבל אם אתה חווה את זה ככה, מה אתה שואל בכלל? אם אני חווה משהו, אתה עומד מול הדלת ושואל באיזה דלת לצאת. אתה עומד מול דלת ושואל באיזה דלת לצאת. יש דלת אחת. אם יש כמה דלתות, שואל באיזה דלת לצאת. מה הבנת? אתה עומד מול המהות ולא מול הצורה, אתה עומד מול השניים. אין לך, אתה אומר, זה הכל אחד, אתה מגיע רק את המהות, אז אתה לא יכול להישאר, אתה לא יכול להתלבט. להתלבט בין מה למה. עכשיו, חשבתי שזה מאוד שווה, אבל זה היה עדיין הבדלי. יש איזה נייר אתה רוצה לכתוב על זה או על זה? תגיד, לא יודע, בסדר, עכשיו אתה הגעת לדרגה רוחנית כל כך גבוהה שאומרים לך על מה אתה רוצה לכתוב על זה או על זה, אתה רואה את שניים כמו אותו דבר. אבל יש, שאתה מגיע למצב שאתה לא הבנת מה שאלו בכלל, מה שאלו, מה שאלו, זה אותו דבר, מה אתה רוצה לשאול? מה אתה רוצה לשאול? אני לא מבין, אם הוא רואה שניים מיירות, גם אני מזכיר. זה אותו דבר. אז מה זה משנה? לא משנה, לא משנה. אם זה לא משנה... זה לא נכון, זה לא... לא, הוא סיפר על מקרה שקרה לו, שהוא ראה שני דברים שהם נראו לו זהים, והייתה לו התלבטות, כי הוא לא היה בטוח שהם אותו דבר. כלומר, אולי יש הבדל ביניהם, אולי אני לא יודע משהו. לא, שני דברים שהם שונים. שני דברים האלה, הוא יגיד, אני מתלבט, הוא צריך לכתוב דף נגיד עכשיו, אתה אומר לו, אתה רוצה את זה, הוא מתלבט, הוא לא מתלבט. זה כאילו משנה. הוא תיאר סיטואציה שבה הוא התיימר לומר שהוא הרגיש שזה אותו דבר, ואף על פי כן נתן לו התלבטות. זה לא יכול להיות. אז אני אומר שגם אם זה היה נכון, זה לא יכול להיות. אני אומר שזה אותו דבר. אני אומר שגם אם זה היה נכון, מה יש להתלבט? כי אולי זה לא אותו דבר. אבל אולי זה לא אותו דבר. לא, אני רואה אותו דבר, אבל אני מצליח לחשוב שאולי זה לא אותו דבר. אז הוא לא אותו דבר, יש לספק עליהם. כן, אבל אני אומר משהו אחר, שאם זה בדיוק אותו מספק, אני אומר שפה, אני אומר... אבל אני אומר שפה, אתה יכול להיות בספק, אולי הם לא אותו דבר, אולי מאחורה יש פה מקושקש, אולי זה דף יותר טוב. נכון. אבל אם היה לך רק דף אחד, אתה לא יכול להגיד אולי זה לא אותו דבר, מה לא אותו דבר, זה אחד, אין פה אפשרות לשתיים. אתה מדבר על משהו שאתה נעלם, ואתה אפילו לא יכול לספר על זה. אתה נעלם? כן, יש לך רק דבר אחד. מי נעלם? דבר על עצמך. אני... יפה. שאלה בגלל זה. כן, מה אתה רוצה? כי כשאני הרגשתי, אני פשוט הרגשתי שזה היה כל כך שווה, שלא ידעתי מה לעשות. אבל למה אתה מתחכם? כשאתה רואה רק דבר אחד, אתה לא יודע מה לעשות? אין לך שאלה מה לעשות, נכון? זה אומר שלא חווית אחדות מוחלטת לגבי הדברים. אז למה אני פתאום הרגשתי מצוקה? כי לא, זה שאלה אחרת. אבל... אז זה שאלה אחרת, זה נושא אחר. אבל איך אתה יכול לראות מה יש דבר אחד? איך אפשר לראות רק דבר אחד? אתה שואל מה האמת? האם שניים? אז בוא נסביר את זה עוד טיפה.
כל האנשים לוקחים דברים, האם זה אותו דבר, לא אותו דבר, כן אותו דבר, מגיעים לספקולציות כאלה ואחרות. אבל אף אחד לא שואל על הבסיס עצמו. יש בתודעה פה במערכת, יש דברים שהם מאוד שורשיים. כמו לדוגמה, שהמנגנון פה מפריד בין תחושה של רוצה ללא רוצה. בין תחושה של יש לי לאין לי. עכשיו, כשהבן אדם אומר אין הבדל בין יש לאין, הוא עושה מניפולציה של זה לא משנה אם יש או אין. או זה בסדר תמיד גם אם אין, זה בסדר גם אם אין. אבל הוא לא מטיל ספק האם בכלל יש הבדל בין, בין התחושה של יש לי לתחושה של אין לי. כן. דוגמה, עכשיו נגיד, קחי יד, תפתרי שתי ידיים, תחזיקי בכלל ידיים כוס תמיד. נגיד, עכשיו את אומרת, ביד הזאת יש כוס, אז זאת אין כוס. עכשיו, את מצליחה להבדיל בין התחושה של יש לי אין? כן. פה יש לי משהו, פה אין לי משהו ביד. עכשיו, את צריכה לשאול, לא אם יש הבדל בין יש לי אין, זאת אומרת, האם זה משנה אם יש לי כוס או אין לי כוס? האם באמת יש הבדל בתחושה של יש ואין? כי פה את מרגישה שאין, פה את מרגישה שיש. את צריכה לשאול, רגע, אולי אין הבדל בתחושה, אולי התחושה של יש ואין זו אותו תחושה. עכשיו, אם זו אותו תחושה, אז הכל נעלם לך. הכל מתפרק. אז את צריכה להטיל ספק לא אם יש הבדל אם יש לי את או אין לי או אין לי לא, גם לא, לא אם אני מרגישה את זה או לא מרגישה את זה גם לא להטיל ספק בחוויה רגע, אולי אני לא מרגישה שיש לי פה יש מה אם רע להטיל ספק בחוויה אפשר לחרש להטיל ספק האם אני מרגישה שיש או מרגישה שאין האם יש הבדל בכלל בין, בין המרגישה שיש למרגישה שאין? לא האם אני מרגישה שיש או האם אני מרגישה שאין. אולי אני לא רואה קיר, אולי אני כן רואה קיר. לא, לא, תשאלי האם בכלל יש הבדל בין רואה ללא רואה. במקום לשאול האם אני רואה את הקיר או לא, תשאלי האם יש הבדל בין אני רואה את הקיר ללא רואה את הקיר. עכשיו זה... זה כבר שאלה הרבה יותר רצינית, זה שאלה כאילו אמיתית, לשורש, זה לא... כן, אי אפשר לברוח פה, כי עכשיו זה כבר להתחיל להשתגע לצורך העניין. זה כאילו להטיל ספק בדברים שאתה הכי בטוחה בהם. כאילו, תראי, את רואה קיר? את רואה קיר? עכשיו, פה את רואה קיר? לא. עכשיו, טוב, את יכולה לשאול את עצמך האם יש פה קיר, ולשכנע את עצמך שאולי את לא רואה קיר. את יכולה להסתכל פה להגיד אולי יש קיר, ולשכנע את עצמך שיש פה קיר. אבל עדיין את בשכל שמבדיל בין יש קיר לאין קיר. אני רואה את הקיר, אני לא רואה אותו, אבל אני אומר להטיל ספק במקום שאני לא יודעת מה זה רואה או לא רואה. כל בן אדם יביא, אומרים לו, אתה רואה את הקיר? מה, אתה לא רואה את הקיר? אתה רואה את הפיל? לא, הוא לא מבין מה זה רואה או לא רואה. למרות שזה לא מדויק, כי עיוור כן מבין מה זה רואה, כי הוא מבין שזה דומה למשהו אחר אצלו, ומבדיל בין משהו משהו. אני אומר, בעיקרון, כמו שעיוור במרכאות לא יודע, לא, העיוור הוא לא במרכאות, כמו שעיוור במרכאות לא יודע להבדיל, בין רואה ללא רואה, ככה גם אצלך לא מבין מה זה לראות. מה זה לראות? מה זה לשמוע? מה זה לגעת? תגיד, את מחזיקה משהו? לא מחזיקה. מבדילה. עכשיו, צריך לשאול את עצמך, לא האם אני נוגעת, או אולי אני עכשיו נוגעת, אולי עכשיו אני לא נוגעת. שואל, אולי אין הבדל בין הנוגעת ללא נוגעת. אולי זה אותו דבר בכלל. אז זה לא הגיוני. אבל זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא מגיע ללא יודע. לא יודע מה. איזה תמיד... את מגיעה ללא יודע כשאת שואלת את זה בצורה פילוסופית. אבל ברמה הפילוסופית, האם כשאני נוגעת במשהו או לא נוגעת, האם יש הבדל או אין הבדל? לא יודעת. אבל אם תחזיקי משהו ביד, תחזיקי אותו, ותתבונני על התחושה עצמה, אולי אין הבדל בין לגעת ללא לגעת, זה לא אני לא יודעת, זה התחושה תעלם לך. זה לא, אין לא יודעת, נגמר הלא יודעת הזה, זה משהו מעבר ללא יודעת. זה להטיל ספק במנגנון ההפרדה עצמו. כן, זה לפי הכלל של העיוור. כי העיוור תופס את מה שאנחנו רואים, כמו כמו שאנחנו תופסים את האינסוף. כאילו, יש לנו... דומה. מה ההבדל? כי אינסוף זה דבר מפוחו.
ועיוור תופס את מה שאנחנו רואים, זה לא דבר ביפחו. בשבילו זה משהו בלתי נתן להשגה במובן הזה. זה לא בהכרח אין סוף. הוא יכול לדמות, כי גם אנחנו לא רואים אין סוף. טוב. רגע, מה עם הארץ? זה בפני עצמו זה בארץ. כן. שאלה פילוסופית יותר. איך אפשר לדבר על מושג אינסוף, אם זה מושג שהוא לא תופס בשכל, אז איך אפשר לדבר על משהו שהוא לא תופס אותו בכלל? אתה בטוח שהוא לא תופס את זה בשכל? לא, לפי... לא, אנחנו מדברים על מושג מסוים, נכון? אתה מדבר. שנייה. לא. כרגע עסקנו במושג של אינסוף, נכון? לא. אז אנחנו אומרים שהוא משולל בשכל. מי אומר את זה? מי זה אנחנו אומרים? עכשיו אני מדבר על אינסוף. אתה, כן. עכשיו, אם אני בתופס אותך, אני מדבר עליו. כנראה, אתה תופס אותו, מסקנה, אתה תופס אותו. איך באה לי המחשבה שאני מדבר על משהו מוגי? אני אתן לך תשובה, אתה תופס אותו. למה? אתה אינסוף. הוא ההפך מכל מה שאני מבין. אתה לא באמת מדבר על אינסוף אמיתי, אתה מדבר על אינסוף. לא, אז איך אני מדבר בכלל, איך המושג אינסוף אמיתי הגיע? אתה לא באמת מבין מה אמרת. אז איך אני בכלל... מי האלה? איך אני מחפש אותו בכלל? לא, גם אני שאלתי את השאלה הזאת, מה זה אין? איך אני מחפש אותו? מה זה אין? איך אני מדבר על זה בכלל? שאתה אומר אין לי, אתה לא יודע מה זה אין. אני יודע מה זה אין לי. אין לי. מה זה? לא, אבל מה זה אין? אין, אין. מה זה יש? אתה יודע מה זה יש? יש מוחלט? כאן לא, אין. לא, אבל זה אין. מה, אתה חושב פה, מה, אתה מבין את זה, שאני אומר אין, ואני מבין מה אתה אומר לי. איך אני מבין את זה? טוב, מה השאלה? איזה ציור יש לנו? תקשיב, בוא נשאל שאלה אחרת. אתה רוצה, מה אתה רוצה? משהו. אתה רוצה משהו? מה אתה רוצה? משהו. בוא נלך לשמחה. אתה רוצה לקבל את זה? מי תהיה קצת עצוב, זה מספק אותך? לא. יפה. אז בקיצור צריך למצוא לך פתרון אחר. אתה צריך ליישם את מה שאני אומר. בוא תשאל את עצמך איך אתה מיישם את מה שאני אומר. זה שלא יותר מעניין. איך אתה מיישם את מה שאני אומר? אתה לא מבין. איך אתה מיישם את מה שאני אומר? מה שאני אמרתי, הבנת? כן, רגע. מה הבנת? שנייה. לא. מה הבנת את מה שאני אמרתי? הבנת היישום? כן, יישום. סוף שבוע עכשיו, אתה חוזר היום ראשון, ומסודר. שם, ציין מזה, לא. שם עם עצמך, לך לדברים שאתה הכי בטוח בהם. אם יש קיר או אין קיר, אתה בטוח, חצי בטוח, אבל זה שיש הבדל בין זה לזה, זה בטוח, יש הבדל. כן, אבל יש פה משהו. אין משהו. מה הבנת? מה אתה צריך לעשות בסוף שבוע? זה גם יש לי שאלה, כי אתה מדבר... עוד שאלה כשיש לך? לא, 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 שנייה, שנייה, אני מנזר עצמו. כשאתה מדבר, כאילו, תראה, אתה צריך להגיע לתחנה, אז תראה שימינה שמאלה תגיע. כן. אבל לפחות אני, מבחינת הניסיון שלי, זה לא תפנה שמאלה, אם אתה תגיע. אז מה הניסיון שלי זה תפנה ימינה שמאלה, תפנה ימינה שמאלה, אתה שיר. אבל מה לעשות שבפועל, זה הרבה וזה לא ככה. אתה עשית פעם את מה שהצעתי לך ולא עבד לך? הבעיה לעשות. תענה למה שאני שאלתי, האם פעם אחת יישמת את מה שאני הצעתי כרגע? פעם אחת ניסית לשאול ברצינות האם לקחת את שתי התחושות הכי בסיסיות שעל בסיסן מושתתות כל התחושות, זיכרונות, רצונות, הבנות? כי תבין, אם המוח שלך פה יפסיק להבדיל בין תחושה של יש לתחושה של אין, לא שהוא לא יודע אם יש או אין, לא שהוא אומר אני לא יודע אם יש פה או אין פה. לא, שהוא לא מבדיל מה זה יש ומה זה, הוא לא יודע. אז נמחק לך הזיכרון, נמחק לך הרצון, נמחק לך התחושות, נמחק הכל. כל... והם יכולים עד מחר להגיד מה שהם רוצים. אתה לא יודע שהוא מודע. איזה אנשים הוא יכול להיות לך מקדם מקום? מה יש לך אתה מרשימו? איזה זיכרון יכול להיות לך מקדם, אם זה בלתי מוגדר? מה זה מטריד אותך? למה אתה שואל? למה אני שואל? כי אתה צריך לחזור לתחזק את העבודה. אה? על החלטה של... יצאתי מהנפרדות, אני לא מכיר את המצב, אני מתפרדת לאיבוד. אבל אתה לא קיים, אתה צריך ללכת לאיבוד. אין לי שאלה.
נכון, אני לא קיים יותר. נו, אז מה אתה מפחד? מה אתה מפחד מה יהיה אחר כך? אני לא מפחד מה יהיה אחר כך, אני מפחד מה יהיה לפני זה, מפחד מעבר בין הגשר. אין מעבר, למזלך, טוב, אין מעבר. זה או שאתה פה או שאתה פה. עכשיו אני פה, ואני אומר, אני רוצה להגיע לשם, אני צריך לעבור משהו, נכון? לא. המעבר הוא לוקח פחות מרגע. מקסימום רגע. רגע אחד, אתה יכול לשרוד כל מה שיהיה? כן. רגע. רגע אחד. תבין משהו. זה נראה לך מוחשי שהוא פה? נראה לך מוחשי שהוא פה? מוחשי העולם הזה, נכון? מוחשי. הכל מוחשי. יש פה שמש, ירח, כוכבים, הכל מוחשי. אבל כל המוחשי הזה מושתת על זה שהמנגנון שלך מפריד בין מה שיש למה שאין. עכשיו, אם הוא יפסיק להפריד מה שיש למה שאין, לא משנה מה הם יספרו לך שקרה, או אתה לא יודע יותר שהם פה. גם אני. גם אתה, הכל נעלם. גם התחושה של, מה זה אני? אני זה, אני פה ולא שם. פה יש אני, פה אין אני. זה אני, זה לא אני. זאת אומרת שכאילו מפסיק הצמצום לזה שהוא... לנצח. לנצח? הוא רוצה לחזור לעבודה. דרך אגב, אתה גם לא צריך להיפרד מאשתך קודם, או להשאיר צבא, אבל לא צריך כלום. מה שאתה נעלם, זה לא משנה אחר כך, זה כמו חלום, זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד לך, תקשיב, תלחץ פה, תתעורר מהחלום. אז תגיד, רגע, אני צריך להשאיר לצבא, ירושה, זה, אבל אתה מה, אתה מתעורר מהחלום, לא קיימים יותר, מה אתה דואג להם בכלל? אתה הבנת מה אמרתי? כן. מה הבנת? אין מה להגיד לנו. אם אתה מתעורר מחלום, אתה צריך לבדוק, רגע, לפני שאני מתעורר מהחלום, אני קודם כל צריך לוודא למנות מישהו שיחליף אותי. אין, דקה אחרי זה אתה נעלם, נגמר. החלום נגמר, זה כבר לא משנה. לא, אני אגיד חלום, אני עכשיו יושב בלילה.